באיזשהו יום נלך לעולמנו, הם יישארו, אז מה, הם לא ידברו ביניהם? כשאני אלך, הם ישלימו כבר בטח. הם בטח ירצו לראות הצוואה. אני לא אחזיק עוד הרבה. לוקחת כדורי שינה כמו מטורפת, שניים ללילה. אסור אחת וחצי אפילו. יחכו לזה ואז יחככו רק ידיים. אם הרופא תדע שאני לוקחת שניים, היא תפסיק לתת לי.